עוד מעט התמונה של ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, מוצג כפרעו מלך מצרים במהלך חג הפסח. יש פה אחד משתיים, אם אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך, יש פה אחד משתיים. או בורות נוראה של ראשי המחאה שלא מבינים מי הוא פרעו מלך מצרים ומה הוא עשה לעם היהודי, או נבזות שאין כדוגמתה ברמה של הסתה החמורה ביותר. צריך להבין שפרעו של מצרים לפני כ-4,000 שנה זה היטלר שלפני 80 שנה. ותמונה כזאת שנמצאת בריש גלי, בגודל כזה, בצורה כזאת בהפגנה, היא אין מה להשוות. אתה יודע כמה עולה האירוע הזה. ותראה את הכותרת שם, מי עומד מאחורי ההפגנה הזאת? קריים מיניסטר. אותם אלה שהיו עם דגלים שחורים והפגינו לפני שנה ושנתיים נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה אותם אלה שעכשיו עושים את זה. פשוט מתירים את דמו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. ונזכיר. ואת דמו של בני משפחתו. לפני 30 שנה, קמה צעקה גדולה על כך שבאותה הפגנה מפורסמת בכיכר ציון, כאשר נתניהו עומד על אותה מרפסת מפורסמת, ולמטה מחולקים דפי A4 עם תמונה של רבין, על ידי סוכני שבק, עם תמונה של רבין בכפייה, זה הפך, או במדי קצין אס-אס, זה הפך להיות ההסתה הגדולה שיפנו כלפי נתניהו, ואנחנו רואים את התמונה הזאת, ופשוט מסרבים להאמין. אז אתה יודע מה המסקנה, אתה יודע מה המסקנה, כי אנחנו עכשיו באותו אירוע שבו אנשי ביטחון שוב פעם קמים, וכדבריך, אני מצטטת אותך, אנחנו ממשיכים לראות את התמונות הקשות האלה, באמת קשות. מבצעים הפיכה, איך קראת לזה, צבאית? הפיכה שלטונית ממש. אבל אנשי ביטחון דאז, ואנשי ביטחון דהיום. אני תמהה, מי פה באמת מנהל את המדינה? ממש ככה.